Mai e Sami. עכשיו בקום יותר חזק. חזק, חזק, נו. סבא סירה. מין שתיים, שלוש, ארבע! מה, לפני הכי שוקים? אלינו, מה אתה יודע לעשות עם הגוף המקסים הזה שלך? דברים עם הגוף. רעיון שני, ומשהו אחר, קפיצה! ולכיוון המשפחה, ברגל השנייה מצוין! מלא עבודה. תארגן את החישוקים. אני יושבת עם הגבי המקסים. חישוקים יותר חד. ועד את החישוק הזה. אתה יכול לרוץ תכף מסביב. יופי, זה היה טיפה. Mm-hmm.
כל הילדים להיות, שהם יהיו אנשים, שהם יהיו אנשים טובים, שהם יוכלו ללכת בדרך ולא להתנגש, שהם יפנו את הדרך, נכון? ואם הם יפגשו חבר, אז הם יתנו לו אפילו יד, יצאו איתו ביחד בכיף. אתם מוכנים? כולם עובדים. מזל טוב לנועם בן ארבע. מוכן? נשאיר נר דולק בהיר? אתם מוכנים? אתם עוזרים. נר דולק בהיר, שלוש, ארבע. יש לי יום הולדת עם עוגת שוקולד. הוא שם את האצבע. מוריד את הקרמבה וכל השני גדול גדול, איזה יופי, איזה יופי. חגיגה לבוקר. ניגלות מבית. תראי, אדם זה כאילו כדאי.